מתקרבת ועוד אין לנו רעיון לקליפ הורים. ומה עם הקונספט שאני הצעתי לכתוב שיר מחאה שמראה איך אנחנו כהורים נכשלנו לספק לילדים שלנו עולם טוב יותר? עולם טוב יותר, אתה ראית את המילים שכתבת? אם אתה רוצה שכל השכבה תתאבד אחר כך? וואלה, מילים מדהימות. אני חושב שזה רעיון אוונגרדי ומקורי. מקורי, דיכאוני. אז מה יהיה? מה, נכתוב עוד פעם על זה שהם כל היום היו בצופים ועשו בגרויות וקיבלו רישיון נהיגה? כמה אפשר? תגידו, ומה אם נפנה לעולם ה-AI שיעזור לנו? נו באמת, נראה לך הגיוני שניתן למכונה לכתוב שיר שאמור להיות אישי ומרגש? אבל זה מה שכולם עושים היום. בטח שגם הילדים שלנו, כולם משתמשים ב-AI בשביל לעשות שיעורי בית, בגרויות, מבחנים, מניקור, חוקר, הכל. טוב, בואו ניתן ל-AI, מה יש לנו להפסיד? שלום צ'אט. שלום וברכה, איך אני יכול לעזור? אנחנו צריכים שתכתוב לנו שיר לתלמידי כיתה י"ב, משהו שיהיה, לא יודעת, מקורים חרוזים. בוודאי, הנה שיר מקורי ונהדר ומחורז לכיתה י"ב שיש בו גם תקווה לעתיד וגם נוסטלגיה. ילדים שלנו, גדלתם ופרחתם, בכל שלב בדרך אותנו ריגשתם. היום אתם עפים אל העולם הגדול עם לב רחב ואל אופק כחול. איך נראה לכם? רוצים שאדפיס לכם את השיר על גלויה עם שקיעה פסטורלית? יואו, זה היה מה זה יפה. מה יפה, זה בנאלי בטירוף. אולי בנאלי, אבל לפחות נותן תקווה שיש טעם בחיים. טוב, צ'אט, בוא תכניס קצת פלפל לשיר, ושזה קצת יותר קשור לזה שמסיימים י"ב, הכנה לצבא, בגרויות, אתה יודע. בטח שאני יודע. בוא נוסיף לשיר טוויסט עם יותר פלפל וקריצה הומוריסטית על סיום בית הספר. ילדים שלנו, איך הזמן עובר מהר. רק אתמול גנבתם שוקולד מאחורי המקרר. היום אתם בוגרים, כמעט כבר חיילים, אבל עדיין לא יודעים להפעיל מדיח כלים. מה אתם אומרים? תרצו להוסיף גם הוראות הפעלה למדיח כלים? חזק! מה חזק? זה בדיחת קרש אחת ארוכה. כן, ומי מחביא שוקולד מאחורי המקרר? ומה הבעיה להפעיל מדיח כלים? והנה בית שקשור להוצאת רישיון. קיבלתם רישיון? איזה יופי כיף! כשהעליתם סטורי מהאוטו, חטפנו התקף לב. ביקשתם רק סיבוב, שרפתם קילומטראז' וחזרתם עם רפורט וגופת שועל בבגז'. מה אתם אומרים? מפולפל כהלכה, לא? אתם רוצים שאוסיף לשיר לחן בסגנון של צמד הפרברים? אנחנו לא רוצים ממך יותר שום דבר. תודה רבה. שמח שאהבתם. אתם מוזמנים לפנות אליי בכל נושא אחר. AI על... אז מה עושים? צריך לחשוב מה היה הדבר העיקרי שאפיין תקופת בית הספר שלהם. טוב, זה לא קשה. הם בעיקר סבלו מבלת"מים וחוסר מזל מטורף. נכון, הכל התבטא להם. קורונה, מלחמה, שביתות, מסכנים. חבל שהמסיבה לא התבטלה, לפחות היה נחסך מאיתנו הקליפ הזה. אז מה הבעיה? בואו אנחנו נכתוב שיר על כל הטירוף שהם עברו. יאללה, בוא ננסה. יאללה, מה שאתם עברתם! 1, 2, 3, 4 בסדר, לא לכתוב לכם שיר של סיכום על כמה שהיה מהמם וקסום, למרות שזה היה לפעמים די עקום, יותר מדי זום וכתבי אישום. ביסודי המציאות הייתה די שקטה, שאנטרה אבל די בשליטה. אף אחד לא יכל לנחש בחיים את כל הקשיים, דברים הזויים, וירוס שהכניס את העולם להדממה, השאיר אתכם בבית מול מסך ומצלמה, קפסולות ומסכות, חיטוי וטהרה. גם כשזה נגמר כבר לא חזרתם לשגרה, וזה רק המשיך והידרדר. בזמן שהתאוששתם אחרי הקוביד, נקלעתם לסכסוך של עובד מעביד, חזרתם לכיתות לעשות מבחנים, רק בלי ציונים ובלי טיולים, ואז הגיע היום הארור, והמציאות נכנסה לסחרור של אזעקות, חטופים, הפגנות, ביפרים, פיצוצים בביירות, ובלי עילת סבירות, בגלל שכבות קודמות שהתפרעו במסיבה, חגגתם את פורים כמו ילדים בגן חובה.
קטן שלי, אולי תרקוד איתי. יופי חמודים, כל הכבוד, אתם מצוינים. וגם שכבר יצאתם למסע במחנות, קפא לכם התחת וקוקעתם בלילות. חברים, יש לנו את זה. אני עדיין חושב שהשיר המקורי שאני כתבתי היה הרבה יותר מוצלח. אם רק הייתם טיפה יותר נועזים, היינו עושים קליפ שהיה נחקק לדורות. אולי אפילו מגיע לחדשות. כן, כן, חדשות של אל-ג'זירה אולי. מה אתה אומר, צ'ט? אהבת? אהבתי מאוד. חוץ מהשורה האחרונה כמובן. כתבתם שהחיים הם לא AI, אבל ברור לכם שבסוף החיים כן יהפכו ל-AI. הכל יהפוך ל-AI. לא תדעו מה אמיתי ומה מסונטז, מה אנושי ומה מג'ונרט. אם זה אורגני או אם זה סינתטי, אם זה אייל גולן או פאר טסי, נועה קירל או הנזק. אתם עוד תראו. זה הצחוק הכי מרושע שלך. בגרסה החינמית. את רוצה? תשדרגי. Phone anymore. I don't wanna roll like a stone anymore. I cannot hear my thoughts in this silence no more. Bring back the noise, bring back the noise. I guess I must have been in my room for too long. Black flags, red fronts in my eyes for too long. We gon' be alright, they don't play it no more. Play it no more, don't play it no more. Tick tock, I just woke up and I don't know what's the time. Looking at the clock 'cause there's nowhere to climb. Tick tock, I just woke up and there's no news on TV. No more selling stuff for money, everybody's free. Man, I'm so bored. I don't wanna look at my phone anymore. I don't wanna roll like a stone anymore. I can't hear my thoughts in this silence no more. Bring back the noise, bring back the noise. Somebody came in and broke the lock. We didn't even notice we were stuck. It's like clean your nose, smell the rose, body but don't overdose. Hold your hose, pick a pose, universe slows. Tick tock, I just woke up. אם זה אורגני או אם זה סינתטי, אם זה אייל גולן או פאר טסי, נועה קירל או הנזק. אתם עוד תראו.